אני שמחה לבותכם, תן הערב, ערבים שעפו כבר למסורת והדרך לא הייתה קלה, אלא שהיינו צעירים, התעקשנו והצלחנו. ההתעקשות והתמדה כמובן פלוס כישרון שווה הצלחה. עמותת מארבע טובה לבלט פועלת מזה 27 שנים במטרה לעודד את הכישרונות הצעירים ולאפשר להם להופיע על במה מקצועית כחלק חשוב בהתפתחותם וצמיחתם בדרכם הארוכה להיות רקדנים מקצועיים. אני מודה לכל המורים שמקדישים, אני יכולה לומר, את חייהם במקצוע הזה. הנתינה שלהם היא אינסופית. להורים שתומכים מהצד השני, לכם כאן נכבד שהגעתם למופע, ולדוד דביר שנותן את כל כולו לעשייה. תודה רבה וצפייה מהם. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.